לפני 15 שנה, דצמבר 2008, הייתי מפקד מרכז האש של פיקוד דרום, אלוף הפיקוד היה יואב גלנט. היינו אז בעיצומו של מבצע שנקרא עופרת יצוקה. היינו ככה קרובים בלחסל את החמאס. ככה. את המפלצת שהייתה אז עוד מאוד מאוד קטנה. אבל לא קיבלנו את האישור לעשות את זה. אני לא נכנס לסיבות. אבל אני יודע מה קרה ב-15 שנה האחרונות. 15 שנה שבהם אני, תת אלוף במילואים צביקה פוגל, כל יום שניתנה לי ההזדמנות, התרעתי על מה שעומד לקרות. התרעתי על סוג האויב שאיתו אנחנו מתמודדים. ציירתי אותו בצבעים הכי נכונים שהיו מתאימים לו. לצערי הרב, זה לא נפל על האוזניים הקשובות. לצערי הרב, בשבעה באוקטובר, שמחת תורה, חווינו זוועות שאין בשפה העברית מילים שיכולות לתאר את מה שהיה שם. לא את הטבח, לא את האונס, לא את השריפה, לא את הקריטת איברים, לא שום דבר מהדברי זוועה שהיו שם. לפני הרבה מאוד שנים מדינת ישראל קבעה שבמדינת ישראל מתקיים עונש מוות. היא קיימה אותו פעם אחת. לנאצי שקוראים לו אייכמן. ואני אומר לכם שכל אחד מהמחבלים הוא אייכמן. כל אחד מהם, ללא יוצא מן הכלל, צריך לעלות על הגרדום. אנחנו לא יכולים להחזיק בבתי הכלא שלנו אנשים שמבחינתם לרצוח ילד, להתעלל באישה בהיריון, זה חלק מהלקסיקון. אנחנו לא צריכים להכיל את החיות האלה, אנחנו לא צריכים להמשיך לגדל את המפלצת הזאת. והמפלצת הזאת בימים האלה מנסה להפעיל כל לחץ, גם באמצעות גורמים שהם הכי כואבים היום במדינת ישראל, המשפחות של החטופים, למנוע מאיתנו לחוקק את החוק.